בבטן ולידה זו שלישייה בלתי צפויה. ככה רופא בגאווה בישר לאמא הטובה. אוי ביי, לעולם זאת לא תדעו עד כמה העניין שלנו על כל אחד מן השלושה שהוא קורבן לפרשה. אוי ביי, כל חופשה כל השלושה לבדן בדן בדן, וכל חורף וחזרה מנדנדים כהוגן. אנו קודומים בכל, הכל דומה, לובשים דומה, הולכים דומה, צורכים דומה, ועוד יותר אנחנו זה את זה שונאים, שונאים מאוד, גם כהורים כולם שונאים ללא משוא פנים. אם אחד תופס חצבת, השני תופס חצבת, כולם תופסים חצבת, בוכים, צורכים. לו היה לי רק רובה, רובה נסתר, הייתי בשניהם יורה ולבדי נשאר. גברת הילדנדורפר שרה לגברת גולדנבשר, איך הגיעה לעולם נג'וני הטיפשוני. גברת הוסטין קופר בשיחה שודית עם אלג'ן ספיצר, נאנחת ברוב נחת לה יש תאומים. אך כשאימא מופיעה הן משתתקות חד שתיים, היא ללדת שלישייה רק היא ילדה בינתיים. לדוגמה כך היא אמרה, הן אביהם כמעט נחנק, שהרופא רמז בטקט שבבטני ענק. דוקטור קליינר המיילד כמעט מעט והתפלץ כשרק ראה בתור שלושה ראשים. אנו קודומים בכל, הכל דומה, לובשים דומה, הולכים דומה, צורכים דומה, ועוד יותר אנחנו זה את זה שונאים, שונאים מאוד, גם תהורים כולם שונאים ללא משוא פנים. תמיד אותם בגדים, כוסות וילקוטים, ממש אותו כיסא, נמאס לי כבר כזה. גם לאמא כבר נמאס מכל הטרשק, אם לא ביקשה בכלל שלושה נמצא כבר חדשה. מחפת לי.